אני ארנון פוקס, אני אחראי על קשרי קהילה, הסברה ויחסי ציבור של יד שרה בכפר סבא. מזה כ-20 שנה, יחד עם צוות של מתנדבים שעוסק בהפצה, בהסברה וביחסי ציבור ובקשר עם הקהילה של כפר סבא והסביבה בכל מה שקשור לפעילויות של יד שרה. מסגרת, אם אני אתחיל בהתנדבות, יש לנו פה קרוב ל-150 מתנדבים ביד שרה בכפר סבא. אנחנו מחפשים עוד ועוד מתנדבים כדי שיסייעו פה במחלקות השונות, ומנסים כל הזמן להצעיר את דור המתנדבים, דור המתנדבים הבא. שמי רוני פרידמן שיינפיין, אני מתנדבת 33 שנה ביד שרה. בעצם איך הגעתי להתנדבות ביד שרה? היו לפני 33 שנה, היה בזמנו בכיכר העיר, עשו יריד מתנדבים, ואז מי שניהל את הסניף ביקש ממני לבוא להתנדב. פתחנו פרויקט של ביקורי בית, עושים גם סיפורי חיים לאנשים, מוצאים ספרים, יושבים איתם, מראיינים אותם ונותנים לכל אחד מהם ספר, 3 ספרים פלוס תקליטור, וזה בסכום ממש סמלי. רוצה לי לפגוש את דינה מנקין מיד שרה כפר סבא, שפנתה להם הרעיון לכתוב סיפור חיים של אישה, שעוד לא ידעתי מי היא. ואני חושבת שאני היססתי, לקחתי את הפרויקט כי חשבתי, ואני מאמינה שפרויקט מאוד מאוד חשוב ומשמעותי, ואני גם אני רוצה להודות ליד שרה שהם מוצאים את האנשים המתאימים, את המחשבה, את המשאבים לנושא הזה, כי זה פרויקט חשוב מאוד שיד שרה תומכת בו. אני רוצה להגיד כמה מילים על יד שרה, שאני חושבת שזה פרויקט מאוד מאוד חשוב, כי הדור שלנו יש לו הרבה מה לספר, וזה לאט לאט יישכח. על ידי זה שיד שרה מעודדת את הדבר הזה, ושולחת אנשים לנשים זקנים בגילי, שיש להם מה לספר על מדינת ישראל ואיך היא קמה, ועל ההגנה. אני בגיל 14 וחצי התגייסתי להגנה. ואני רוצה שידעו את זה, עד כמה יד שרה חשובה בנושא הזה, ומה שהכל, מה הם הכל עשו. בלי יד שרה אני לעולם לא הייתי מגיעה לספר כזה. שמי חיים קופרמן, אני מתנדב של יד שרה, אני כותב סיפורי חיים של שורדי שואה ולא רק. אני פשוט נפגש עם זה שמספר לי את סיפור החיים, נפגש איתו לפגישות של בסביבות שעה, לפחות ל5-6 פגישות, לפעמים זה יכול להגיע, במקרים מסוימים זה הגיע גם ל15 פגישות, ולאחר מכן אני מגיע הביתה, אני עורך את החומר, בודק את עצמי ומכין שאלות למפגש הבא. יש לנו את המועדון חברתי פה, בכפר סבא, שאחרי השיקומון, אחרי שהשיקומון עבר לרעננה, פתחנו את המועדון החברתי, שיש בו פעם בשבוע חבר'ה נכים שעושים פה סיור, אומנות, הרצאות, כל מיני דברים שבאמת נותנים להם טעם לחיים. עכשיו, פה מדובר במועדון יד שרה בכפר סבא. אנחנו קבוצה מאוד מאוד מאוחדים, קבוצה מאוחדת, והחברים ממש, אנחנו הפכנו להיות חברים מאוד מאוד טובים. עכשיו, כל יום חמישי אנחנו נפגשים פה, כל יום חמישי אנחנו נפגשים פה, החברים המקסימים שלנו, אנחנו פחות או יותר 15, אנחנו נהיה בעוד חודש כ-15, נכון? יש לנו מתנדבות מדהימות. מתנדבות. אחת, אין מה לדבר. ואין בקבר יפה עשתה לי האומנית שלנו. בתקופת הקורונה היינו בגינה ציבורית ליד העירייה כשנה וחצי. הוצאנו אותם כי לפה לא יכולנו, אבל הוצאנו אותם פעם במים בשבוע להרגיש קצת עברור, קצת משהו למענם. יש לנו פה חנות יסם, שזה חנות שמוכרת לציוד שלנו, שאנחנו מייבאים אותו לבד, הרבה יותר זול מחנויות אורתופדיות. מטרה לעזור לאוכלוסייה, הכל זה יסם, זה שנקרא יד שרה מסייעת. אנחנו רוצים לעזור לאנשים
שיהיה להם יותר קל לקנות רכוש. יש לנו פה יד התומך, שזה אחד הדברים לדעתי הנהדרים. שמי ענת, אני אחראית על פרויקט שנקרא יד לתומך. הפרויקט נועד עבור אנשים שיש להם במשפחה, בן משפחה חולה כרוני. או בן זוג, או הורה, או בן חולה. מה שאנחנו בעצם, הפרויקט נועד לבני המשפחה, לא לחולים. אנחנו מציעים קבוצות תמיכה או קשר אישי עם מתנדב. הקבוצות תמיכה בעצם הם נועדו לדבר על ההתמודדות, לא על החולה, אין לנו גם קבוצות ספציפיות למחלה מסוימת, אלא באמת קבוצות כלליות. יש לנו פה בית מלאכה? אנחנו למעשה בית המלאכה של סניף יד שרה בכפר סבא, ופועלים בערך 13 שנה, אולי קצת יותר. פועלים 5 ימים בשבוע, מיום ראשון עד יום חמישי. כולל שיש לנו סדר גודל של בין 20 ל-25 מתנדבים שמתפרסים על פני 5 ימים. יש לנו ייעוץ משפטי לקשיש, שבעצם כרגע הוא לא בכפר סבא, הוא ברעננה, בסביבה, וזה לא משנה. דרך כפר סבא אפשר לקבל. גם כל שירות של יד שרה, הוא יכול לנתן. אם פונים אלינו, אנחנו פונים למרכז ונותנים. כמו הרכבים שלנו, הנכוניות של יד שרה. שאתה יכול, הבן אדם רוצה לנסוע לחתונה, צריך רכב, לקחת כיסא גלגלים. וכיסא גלגלים לא יכול להגיע תמיד במוניות. שבן אדם לא יכול לצאת מהכיסא, הוא לא יכול להיכנס למונית. היום נדמה לי שיש מוניות עם מעלון כבר, אבל לא... אז הרכבים של יד שרה לוקחים להצגות, לחתונות, לכל מיני מקומות שאתם רוצים להגיע. אז גם דרך... למרות שאין לנו בסניף את הרכב, אבל זה לא בעיה לקבל את הרכבים. לכל מקום, לכל מקום. זה יכול להיות חתונה, יכול להיות למוסדות, יכול להיות לבית חולים, יכול להיות לכל דבר שצריך. אבל מדובר רק אנשים עם כיסאות גלגלים, לא אנשים שיכולים ללכת ברגל, כי הם יכולים לנסוע מוניות. שיחות הוליסטיות, הן שיחות שאנחנו עושים בגלל, בעיקר בגלל הקורונה, בגלל תקופת הבדידות, שנמצאו הרבה קשישים שהם בעצם נפטרו, כי אף אחד לא שם לב שהם לבד בבית. לקחתי על עצמי את הפרויקט של שיחות עם מנויים שלנו שיש להם את המכשיר מצוקה של יד שרה, ואנחנו קבוצה של 10 שמתקשרים אחת לשבוע, כל אחת בתורה, לאנשים שונים שהם למעשה המנויים שרשומים ביד שרה. אנחנו מתקשרים לאנשים לשאול מה שלומם ומסבירים להם מה הם יכולים לקבל מאיתנו, כי יש לנו שירות שאנחנו נותנים כמו השירות הרפואי, של מישהו צריך ייעוץ רפואי בטלפון, מרופאים, אחיות, כל הדברים האלה. אם צריך עזרה מרופא שיבוא, כמובן ביקור רופא גם יכול להיות. כל הדברים האלה, וגם אנחנו אומרים להם שיש לכם מסדר מצוקה, יש אנשים שיש להם מסדר מצוקה ואף פעם לא מנסים אותו. רק שצריכים, פתאום מתברר שזה מקולקל או משהו. לכן תלחצו ותעשו ותבדקו אם הוא עובד. כמובן, השאלת ציוד שלנו. שמי ציפי ברלב. והגעתי ליד שרה בעקבות ציוד שהייתי צריכה להשאיל או לשאול עבור אמא שלי. וכפי שאתה רואה כאן, יש כאן הרבה מאוד ציוד. אני הייתי די המומה כשראיתי את הציוד שנפרס מול עיניי, ושאלתי ציוד. ביד שרה כפר סבא יש עובדים פנסיונרים מסורים מאוד שנותנים שירות נפלא, הכל בשמחה. הכלים פה, כל המכשירים ניתנים בשמחה רבה, אפשר להשיג פה הכל, ובאמת השירות פה יוצא מגדר הרגיל, הכל סבלנות רבה ונעים להגיע.